שלום, ברוכים וברוכות הבאים לסטורי 555. אני יעליל מרגירון, אני מנכ"לית אקלימה, ובפרק הקודם של השרשרת הזאת סיפרתי עליי והתראיינתי יחד עם רוני ארז ממרכז אשל, והיום אנחנו ממשיכות עם נשים מרשימות מעולם הקיימות, ואני מאוד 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 שמחה לארח את דוקטור נטע ליפמן, שהיא מנכ"לית הבית ספר החדש לסביבה באוניברסיטת תל אביב. תכף היא תספר לנו על זה הרבה. נטע, מה נשמע? היי אלי, מה העניינים? תודה שקראת לי. איזה כיף. כן, כיף להיות פה. תגידי, אם הייתי רוצה לקחת אותך למסע בזמן, את זוכרת את הרגע הראשון שלך שפגשת אותה? את את מי? הקיימות, אני מתכוונת. בקיימות? חשבתי אותך, כי דווקא את הרגע הזה הוא גם רגע מכונן שאני זוכרת, כי כאילו, יש מעט אנשים שאני יודעת איך לשחזר 7 שנים אחורה, איך נראו קורות החיים שלך. אז אני ממש זוכרת רמז, עם תמונה. פונט לבן על רקע שחור, note to self, זוכרים את זה. כן, האמת שאני קצת זוכרת את זה. אולי גם בגלל שבזיכרון שלי קצת קיבעתי את זה בסיפורים שאני מספרת איפה ידעתי מה אני רוצה לעשות כל החיים, אז זה היה ממש רגע סינגולרי בשנת שירות שהייתי בת 18 ב-1995. אני קיבוצניקית מקיבוץ נצר סרני, דור שלישי משני הצדדים, אז זה מאוד כזה מעצב את האישיות. אני זוכרת את הפעם הראשונה שחציתי מעבר חצייה, עד היום זה משהו שאני מאוד לא טובה בו. ובמסגרת הקיבוצניקיות היה לי ברור שאני הולכת לעשות שנת שירות. הרבה מאוד מהחברים הולכים ועושים שנת שירות בקיבוץ צעיר, זה כאילו לסטלבט, היותר ליין סטלני. אחרים הולכים למשהו עם הגשמה, ואז לרוב תנועת נוער, אנחנו בנוער העובד, אז זה משהו מאוד מוסלל, ואני חיפשתי משהו אחר שקשור לטיולים. רציתי ניצנה, רציתי דברים, אנחנו מדברים, כאילו לא נעים להסגיר את הגיל, כבר הזכרתי קודם, אבל באמת כאילו כבר כמה עשורים אחורה. ואז שמעתי שבחוגי הסיירות יש שנת שירות חדשה, היה פיילוט באותה שנה להביא קומונה לעיירות פיתוח ולעבוד בחוגי סיירות. על תכנים של טיולים וסיירות, אבל לאו דווקא באותם מקומות אקזוטיים, הר הנגב, בשדה בוקר, אילת, אלא במקומות באמת כמו בערד, בנתיבות ובקריית מלאכי. הרעיונות והמסלול היה כמו לסרט מטכ"ל, היה לי ברור שכאילו אני לא אתקבל כי רק הבוגרים של הבוגרים שלהם, שבאמת זה היה לזחילות ופסטונים שאין כאלה, והתקבלתי לשנת שירות הזו. התחלנו 5 בספטמבר, ועד אוקטובר נשארנו 2. וואו, מה כן. עשיתם? עבדנו כ5, אחת חזרה בתשובה, אחד התגייס, אחד עבר, כאילו כל אחד עבר קומונה. זה היה גם יפה, כי היינו נטע ופרח בקומונה של החברה להגנת הטבע, אז בכלל גם היה לנו שלט יפה על הדלת. והייתה השנה הכי משמעותית בחיים שלי. היא הייתה שנה קשה ומאתגרת, וכל מה שאתה נחשף לו גם בגיל 18 ברחוק מהבית, והטיולים, ובאמת שנה מגה, ולמצוא את עצמי בין האנשים שהם מאוד מאוד של טיילות, לבין מה שאני רציתי והתחברתי, שזה מאוד הקהילה וקריית מלאכי, ולעבוד עם הילדים, והדרכתי גם במושבים והקיבוצים מסביב, וגם באשקלון וקריית גת. ובכל המושבים באזור שבין קריית גת לאשקלון, ובאמת הייתה שנה לא פשוטה. כל זה בשביל להגיד שבאמצע שנת שירות, בחורף סוף 95, אני מקבלת טלפון, הולכים לעשות הפגנה נגד הסלילה העתידית של כביש חוצה ישראל, ומבקשים מאיתנו, השינשינים, לבוא למול הסנטר, פעם היה מושג אייקוני כזה, לבוא עם בגדי ים שיציירו עלינו ציורי גוף של טבע, ואנחנו נחסום בגופנו בחורף את הטרקטור הראשון שהולך לסלול את השביל, את ה... אקטיביסטית שהפכה להיות מנכ"לית, זה די מדהים. את יודעת, הרבה פעמים שאנחנו מדברות על סביבה וקיימות, את מאוד מאוד משווה את זה לדת. נכון. ואולי זה קשור לזו שחזרה בתשובה? לא, אני חושבת שההנאה לפעולה, שזה באמת מה שאז גיליתי, היא הנאה מאוד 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 פנימית, שהיא כמו דת, משהו שמניע אותך, עם זה אתה הולך לישון, ועם זה אתה קם בבוקר, ובזה אתה מאמין. אה,
אתה לא מפריד בשר חלב, לא מנשק מזוזות, לא, אבל זה משהו שהוא מאוד מאוד בקור שלך, המשמעות שלך. ודת הסביבה היא דת שבאמת את ואני חברות בה, היא דת של כאילו איך מגינים על זה. אז אני חשבתי שמגינים על זה בלאהוב ולהפיץ את האהבה והחברה להגנת טבע וטיולים. וכשהייתי שם ברגע הזה, ושאמרו לי בואי תחסמי בגופך, והסתכלתי על זה מהצד, אמרתי באמת, ככה ננצח את הכוחות הענקיים והגדולים של כביש חוצה ישראל, שעכשיו יפלס לנו ויחצה לנו את השטחים הפתוחים. ככה עם איזה 4 שינשינים פקקטן בגד ים ומצווים לנו על הגוף, ואז הבנתי, אז הבנתי שצריך להיות בפוליטיקה, וצריך לשחק את המשחק של הגדולים, ושאני הולכת ללמוד את זה, את הפוליטיקה של הסביבה בישראל, ואני הולכת לעבוד בפוליטיקה הזו, ואני הולכת לאסוף גולגלות על החגורה, סליחה על הביטוי הלא, הקצת מיליטנטי, אבל אני הולכת להיות שם באזור הזה, שיספר את הסיפור, בצורה היותר רחבה שלו, שסביבה זה חברה, וסביבה זה חינוך, וסביבה זה פריפריה, לצד כל האהבה הזו של להתחבר לטבע, ולראות זריחה, ולראות שקיעה, ולטפס, ותיק כבד, כל זה צריך לספר סיפור אחד, אז אני ממש זוכרת את הרגע ההוא. קטע, איזה קטע, אני ממש הייתי איתך עכשיו ברגע הזה, וגם הבנתי שבעצם ברגע הזה, חוץ מזה שחזרת בתשובה בדרך מסוימת, גם ממש סללת את המסלול המקצועי. זאת אומרת, אנחנו מדברות עכשיו, כשאת מנכ"לית של בית ספר שהולך לעשות דברים מאוד גדולים באוניברסיטת תל אביב, אבל עכשיו ככה אמרת, וצריך להיות בפוליטיקה, וצריך להיות, וצריך להיות, וצריך להיות, וצריך לעבוד קשה, וצריך לעשות חברה אזרחית, אז אני רוצה שתיקחי אותנו רגע, כי אני מכירה, אבל מי שמאזין ומאזינות, כדאי שיכירו קצת את המסלול המקצועי שלך. זה מאז גם קצת... אותו רגע, שאת בבגד ים על כביש 6, שאז עוד לא קיים. כן, אני חושבת אני חושבת שאני סירבתי להיות בבגד ים. שנת שירות היא אקוויבלנט למה שקורה לרוב בצבא, אבל זה כאילו מקדים, אתה לא רוצה שאף אחד יראה. רגע, זה לא הסיפור. זה סגירת מעגל הסגירה, זה פתיחתו של האינפיניטי, אבל אני ממש הרגשתי טיל מוכוון מטרה. זה מה שאני רוצה לעשות. יום, אגב, ידעתי שאני לא רוצה להיות מורה חיילת בבית ספר שדה. קשה מאוד להתקבל, כבר הייתי בתוך המסלול, אין דבר יותר קל או יחסית מוסלל מלבקש באמת שזה יהיה השנת שירות שלך. ורציתי צבא, רציתי לצאת רגע מהטיילות ולחוות את הפול מונטי, לא יודעת מה, בנים, צבא, שבתות, בסוף היה לי צבא דלוקס, אבל לא משנה, זה לא הסיפור. וביום שהשתחררתי בחופשת השחרור באתי לחברה להגנת הטבע, ואמרתי להם, שלום, חזרתי, איך אפשר להתנדב? אמרו, אהלן, טוב שבאת, אחד, סיימת להתנדב, אולי תעבדי, ושתיים, בזמן שהיית בצבא, קרה משבר מאוד גדול בחוגי הסיירות, וכולם התפצלו ועברו לקק"ל, ולמעשה מי שהיה ריכז, מי שהיה סמנכ"ל ועבד איתי, הוא היחיד שנשאר. רמי סלוב, באתי אליו, רמי, אני חיילת, הוא אמר, מעולה, לידך, ליד נצר סירני ברחובות, יש בית ספר שדה, הארגזים היחידים שיש שם, זה המערכי שיעור שאת כתבת. תיכנסי לשם, וכמו פרימה בלרינה, באמת, כאילו נכנסתי תוך רגע, הייתי רכזת חוגים, חוגי טבע, ואז חוגי סיירות, ובאמת עבדתי בזה, וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות, הלכתי לאוניברסיטה, למדתי תואר ראשון גיאוגרפיה, מדע המדינה, פוליטיקה של הסביבה, אז לא היה בית ספר לסביבה, הייתי צריכה לתפור את זה, אבל זה היה לשם, סיימתי תואר ראשון, עברתי תואר שני במדע המדינה עם תזה בתפיסות המרחב של מתנחלי גוש קטיף ערב הפינוי, והרגשתי שזה לא היה מספיק, ואז נשארתי לדוקטורט, הכל בישיר, הכל במסלול רציף, שעבד על הצדק הסביבתי, התנועה לצדק סביבתי שטרם נולדה בישראל. ותמיד בעלי אומר לי, תגידי, קיבוצניקית, מה? את, היה לך בגרויות מעולות, והיה לך פסיכומטרי טוב. לא הכווינו אותך? כאילו, מה חשבת לעשות? מה היה המודל העסקי? מה חשבת לעשות עם תואר בגיאוגרפיה ומדע המדינה? אז אחד באמת לא הסתדר, לא? תראה, הכל בסדר. ושתיים, זה הדת. כאילו ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. אני עד היום נכנסת להרצאות כאלה, וזה מה שמרתק אותי, הדוקטורט, שידעתי מראש שאני לא רוצה להיות אשת אקדמיה, אפרופו בעלי מה תרצי לעשות שתהיי גדולה. אני נשואה לאיש אקדמיה, אני יודעת איך הוא נראה עם הפאשן של לקרוא עוד מאמרים. אני לא הייתי שם, אני רוצה את הדוקטורט שייתן לי כלים וידע והיכרות.
במאמר מוסגר ושאינו לציטוט לייב ביוטיוב, אני אגיד שזה גם הסתדר לי בסיפור חיים. היו לי שתי חופשות לידה. טוב, ילדתי שני ילדים במהלך הדוקטורט, נסענו לפרינסטון במסגרת הפוסט-דוקטורט של בעלי, אז סידרתי לי איזה ויזיטינג סטודנט ועשיתי קייס סטאדי בארצות הברית. זאת אומרת, איכשהו התקופה הזו, במקום לדבות בגולה הדבויה והקפואה, ועם שני תינוקות ובעל שרץ בקריירה, אז שילבתי את זה עם הדוקטורט. אבל זה הכיוון. אני מצטער, דיברתי הרבה, שכחתי את השאלה. איך זה הוביל אותך ל... לא, אז אני אזכיר לך, אני פה בשביל כן, זה. בעצם אני אסלול לך כזה את הסיפור. בעצם נדבקת בחיידק, בחברה להגנת הטבע, חזרת לחברה להגנת אגב, הם הטבע. כולם מדביקים את כולם, נכון? גם את שם דבוקה מהזה. אני תמיד כן, אומרת, זה הבית גידול שלי, ולכן גם, את יודעת, יש גם איזה עניין כזה שאתה מתבגר מהבית גידול, ואתה ביקורתי כלפיו, אז אתה אוהב אותו נורא כאלה שוב, יש לך דיונים. הרבה חמלה. כאילו זה בעצם, אתה מתרגל את יכולת החמלה שלך על ההורים שלך, ויכול להיות גם במקרה הזה, אני גם על החברה להגנת הטבע, נראה לי שגם את. טורק דלתות, אומר, כל מיני, קוטק. כן, כועס, שמח, ואז כאילו, אבל גם תמיד בגאווה בסוף, אז כאילו עומד תמיד כזה, בגאווה, אומר, אני תמיד מהחברה בגאווה. להגנת הטבע, גם במקומות שזה מהווה פיגוע. קרה לך? בקיבוצים מחפשים מפת סימון שבילים, ויש פה להרבה אנשים הרבה מפות. איכשהו אני תמיד גאה שבאים אליי, כי זה לא... קצת קאונטר אינטואיטיב עם הלק ג'ל והזה, אבל זה שבאים אליך לקחת מפת סימון שבילים, זה תמיד, כאילו, אני מבסוטה ש... משמח אותך, בדיוק. שאת יודעת שזה הוועדה לסימון שבילים, שליד החברה להגנת הטבע. יש סיפורים בחברה להגנת הטבע, כי לא משנה, אין סיפורים קורקטלי, מעניינים. בדיוק. סיפורים מאוד מעניינים, כי זו ועדה בעצם בין גופית כזאת, שגם מפ"י ורט"ג ועוד כמה, אני לא אגיד שלא לא לא, לא אכנס לה. ניקח להם קרדיט, ואני לא מכירה. ניקח, לא ניקח. חלילה. אז בעצם, ואז צללת עמוק, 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 עמוק לאקדמיה, מה שאת מספרת. זאת אומרת, מכל מיני סיבות, ובעצם עשית תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, הקדמת מאוד את השיח פה, את השיח הסביבתי באקדמיה. זה גם מצחיק שאמרת, לא היה בית ספר סביבה, הייתי צריכה לתפור, אז עכשיו כזה אז fast רגע, forward, את תופרת כן. אותו ובגדול, אבל עשית עוד כמה סיבובים בדרך. נכון, גם נגיד, האמת צריכה להיאמר, בסוף שאתה סטודנט, גם אם אתה עושה את זה ברצף, אתה יכול לשלב את זה בעבודה, אז באמת תואר ראשון באיזה שלב גם ריכזתי חוגים, לכמה חודשים גם ניהלתי את הבית ספר, ואז עבדתי בקמפוס טבע באוניברסיטת תל אביב, והייתי רכזת של כל ההדרכות, וכל היה מין עבודות בשביל לסיים את התואר, ואז הסתדרו הכוכבים התגלגלתי לפגישה עם חבר כנסת, עורך דין, דוקטור דב חנין, והפכתי להיות העוזרת הפרלמנטרית שלו לענייני סביבה. זה היה חצי משרה, הייתי אימא צעירה שעושה דוקטורט, והדבר היחיד שהיה חצי משרה אולי זה שזה היה בין 8 ל-4 ששמתי את הילד בצהרון, וגם זה שקר כי היו טלפונים לפני וכמובן הרבה אחרי. והוא הייתה אולי השנה המאושרת בחיי, גם כי נהייתי אימא עם כל האתגרים של זה, וגם באמת לעבוד בכנסת, לרוץ עם דוב על חוק אוויר נקי וחוק המזהם משלם וכל מיני שאילתות ותקשורת, ודוב אמר, את רק על זה, את על חקיקה סביבתית, לעבוד עם ארגוני הסביבה, להיות הקול שלהם, זה היה באמת הזדמנות אדירה, ואיפשהו בכל המסע הזה, בשנה הזו עם דוב, הבנתי שעל זה אני רוצה, את זה אני רוצה לחקור, צדק סביבתי בישראל, או בכלל את התנועה לצדק סביבתי. אז עם זה טסתי גם לפרינסטון ל3 שנים, וחזרתי כבר די ארוזה, ולא ידעתי כל כך איך אני אחזור ומה אני אעשה, ושוב בצירוף מקרים קוסמי קמה אגודה יחסית צעירה, עם היסטוריה מוכרת אבל בבועה חדשה, בשם האגודה הישראלית לאקולוגיה ולמדעי הסביבה, והם התחילו להקים תוכנית חדשה שנקראת ממשק, שלוקחת מדענים ומשלבת אותם כמומחי סביבה במשרדים שלאו דווקא ליבת עיסוקם הוא עיסוק סביבתי, ומנסה לקדם במשרדי ממשלה. משרדי ממשלה כמובן, סליחה, משרד הבריאות, משרד התחבורה, משרד ראש הממשלה, רשויות ממשלתיות, רשות המיסים, רשות המים, וכמובן גם משרדים שיותר קרובים כמו משרד החקלאות ומשרד הגנת הסביבה כמובן, ומשרד המדע. שבאתי לארץ התוכנית הייתה ממש ערב פתיחתו של המחזור הראשון, וזאת הייתה זכות גדולה באמת ללוות ולהקים להיות המנהלת הראשון של המחזור הראשון,
ואז נשארתי באגודה 5 שנים, ניהלתי פרויקטים, הייתי סמנכ"לית, הקמתי תוכנית נוספת שנקראת זווית, שהיא סוכנות ידיעות למדע וסביבה, זאת אומרת, הכל התחבר על איך לוקחים מדע ומתמללים אותו, מדע הסביבה, על מנעד מאוד מאוד רחב שכל מה שסביבה אומר, מתמללים אותו גם החוצה לתקשורת ולציבור הרחב, וגם לשורות תחתונות למקבלי החלטות. ו5 שנים הייתי גם המנכ"לית של הארגון, אז זה עושה 10 שנים למשהו שהגעתי, אה, תפקיד זמני 4 חודשים עד שתשתלבי בישראל ותמצאי את הדבר הבא. אז הדבר הבא בא אותי. שזה אה, די מדהים, כי בעצם את הפכת את כל אבן כזה למשהו שהוא כלי לקידום סביבה. כי אמרת בהתחלה שאחת התובנות שהיו לך במסגרת השנת שירות זה חשבת, אני אפיץ וטיולים, ובעצם קיבלת משהו אחר, והבנת שיש צורך בשינויים הרבה יותר מערכתיים וגדולים ומשמעותיים, והבנת, כבר ראית לפנייך את הדרך, שתלכי לפוליטיקה, זאת אומרת, תהיי בכל מיני צמתים, פוליטיקה, חברה אזרחית ואקדמיה, ואז הגעת לחברה האזרחית ואמרת, רגע, אבל אני בכלל אקדמאית, זאת אומרת, איכשהו זה, והמדע יכול להיות כלי, ואז הכנסת את המדע ככלי בתוך משרדי הממשלה. ככה זה נראה לי עכשיו מהאופן שבו את מספרת את הסיפור, ומדגדג לי לשאול אותך, היה בעיסוק בממשק ובאגודה גם עיסוק בצדק סביבתי? זאת אומרת, המשכת כזה לחקור את הנושא הזה? אני חושבת שאי אפשר להתעסק בסביבה שאתה מדבר על הנושאים הרחבים. סביבה היא דבר ראשון משהו מאוד אינטרדיסציפלינרי. הוא מחייב, תמיד כל סוגיה מחייבת עוד הרבה מאוד זוויות ותחומי התמחות ועניין. וגם אם אתה מטפל במקצוע, לא יודעת מה, בנחל מזוהם, אז אתה צריך גם לראות שהקהילה, איך היא מתייחסת אליו. והמשתמשי הקצה, לא יודעת, המטיילים או החקלאים שהשדות ליד, זאת אומרת, כל דבר, ברגע שאתה בא לטפל בסוגיה סביבתית, היא הופכת מיד להיות חברתית. ואם אפשר להשתמש רגע נגיעות פוליטיות, אז היא באמת מחברת את החיבורים האלה, זאת אומרת, לדעת להביא שותפים ושיתופי פעולה, ושכולם, ואז גם להדביק את אותו חיידק שאת ואני קוראות לו דת, אבל לגרום לכולם להרגיש שזה באמת הדבר הכי חשוב לעשות, ולעבוד ביחד. אז אני חושבת שגם בממשק, זאת אומרת, ממשק, אם היינו רק מביאים מדענים שידברו בתוך הממשלה, אז זה היה עוד נקודות או עוד גחליליות כאלה שעושות קצת אור, אבל זה שממשק הם קבוצה, היום כבר 15 מחזורים תכף, כן? זה כבר הרבה מאוד קבוצות. וזה שהם גם עובדים ורואים את העבודה של, זאת אומרת, מישהו מטפל במשהו במשרד הבריאות, ואז הוא רואה איך מטפלים במשרד האנרגיה, ופתאום חיבורים שלא נעשים על ידי משרדים שבאופן מסורתי חוששים או לא מדברים או מקובעים, אז מובן שזה מביא עוד רבדים, חברתיים בטוח, מקצועיים מאוד זוויות כמובן, אי אפשר לגעת בזה גם בלי לגרום לעוד כוחות חזקים כמו, לא יודעת מה, תקציביים והחלטות ממשלה, או באמת כל זה מניע וכל הנאה הזו חייבת להיות מאוד מאוד רחבה. אני חושבת שאם יהיה לך זמן לכתוב ספר מתישהו, אז המודל של ממשק הוא יהיה משהו מאוד מעניין למדל אותו, כי בגלל שגם אני עובדת עם הרבה אנשים באקוסיסטם הזה, אז גם בממשלה, אני לא חושבת שאי פעם שמעתי כל כך הרבה אנשים שונים, מדיסציפלינות שונות, פקידי ממשל בכירים שמדברים על ממשק כמין משהו כזה שהוא משנה מציאות. אם יהיה לנו מתמחה של ממשק, יהיה ככה וככה. הלוואי שיהיה לנו מתמחה של ממשק. שנה שעברה, כשהיה לנו מתמחה של ממשק, אז עשינו כזה וכזה, השנה לצערנו לא. זאת אומרת, זה ממש כזה, או מספרים בגאווה על תוצרים של בוגרי ממשק, כאילו היו שלהם. וזה בדרך כלל גם באמת תוצרים אינטרדיסציפלינריים, כי את בטח יודעת טוב ממני כמה הממשקיסטים אוהבים לעשות, נגיד, זה ממשרד האנרגיה, אם זה ממשרד להגנת הסביבה, הם מוצאים משהו ביחד, שבסוף זה, היום ט"ו בשבט דרך אגב, אז זה איזשהו מצע משותף ששותלים בו הרבה מאוד שתילים וזורים זרעים, ובסוף יוצא יער מאכל במקרה הזה, אז באמת, רק זה מה שאני להגיד, מרגישה. אולי להגיד זה מגניב. שבמהפכה הזו באיזה שלב הרגשתי שאני צריכה גם, כאילו אני שולחת, תחשבי, זה אנשים שבסופו של דבר ראו את הקריירה שלהם קריירה אקדמית, ועשו דוקטורט, ומאז משהו השתנה, או שמעו על התוכנית, או שהבינו שבאמת אתה בסוף חוקר משהו בפיפטות, אבל אתה לא מייצר אדוות מספיק רחבות, וממשק תפס אותם.
ואז לפני שנתיים וחצי באמת גם אני נקראתי לדגל וטסתי את כל המשפחה לשבתון בניו יורק, ואז החזרתי את המשפחה בשביל להיות סמנכ"לית במשרד להגנת הסביבה, תפקיד של משאבי טבע וחוסן אקלימי, והקמנו את האגף לחוסן אקלימי. אז היה באמת תחושה ללמוד סביבת עבודה שונה וקצבים שונים ותקציבים שונים ולחצים שונים ותרבות ארגונית שבאמת חשבת שהכרת, למדת עליה 3 תארים, little have you known. אבל וואלה, כאילו באמת, אם אתה מרגיש שאתה משנה משהו, אז באמת תבוא לממשלה, זה זה נתן לי קטע, כאילו... זה באמת כמו שזה נראה, לי תמיד נראים האנשים בממשלה שאני מדברת איתם, הפקידים, בדרך כלל אני עובדת יותר עם פקידים, זה מין מילה קצת מעליבה. כן, בבקשה, אנשי המקצוע. אנשי המקצוע, בדיוק, הגילדה המקצועית של משרדי הממשלה, אז אני מרגישה שהם ממש במודעות, גם הרבה פעמים במשנה הזהירות שהם נוקטים, שכאילו כל החלטה מזיזה תנועה שלמה. זאת אומרת, כאילו ההחלטה השלמה משפיעה על רשויות שמבצעות, רשויות מקומיות, אנשים. זאת אומרת, זה לא מקום כזה שאתה מקבל החלטות כלאחר יד והם משפיעים. כאילו, אדוות מאוד, ההשפעה מאוד ברורה. נכון, והיא גם מאוד ביראת קודש, זאת אומרת, אם אני מנכ"לית של אגודה וגייסתי כספים, אז אני יכולה, כאילו זה כספים שאני מגייסת ואני אחראית עליהם, אבל פה זה באמת כספים אדירים של מדינה שלמה, ואני צריכה באמת ביראת קודש עם אנשי המקצוע הבאמת מעולים שיש במשרד להגנת הסביבה, לתעדף ולהחליט, ושאת שם ואת אומרת, אנחנו שמים פוקוס על נושא נחלים. אנחנו מבינים למה צריך באמת להביא את כולם שמטפלים בנחלים בכמה זוויות, אבל הם לא עובדים ביחד, ולבנות תוכנית אב, תוכנית אסטרטגית, ולהביא גם את רמ"י, וגם את מינהל תכנון, וגם את רשות המים, וגם את רשות... אלה הדברים שבאמת אומרת, וואלה, עשיתי את היומית שלי, ואותו דבר גם להקים את חוסן אקלימי, ולהוציא על זה קולות קוראים, אבל לדעת כאילו איך לעשות את זה חכם, תחת 1,000 סייגים, ולוחות זמנים, וחשבות ולשכות משפטיות, ולעבוד... אז כן, זו עבודה מאוד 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 קשה, אבל אם את אומרת איפה שינינו הרבה מאוד, אז אני חושבת ששם משנים הרבה מאוד. ואחרי תקופה קצרה ומאוד אינטנסיבית, את בעצם חוזרת לאוניברסיטת תל אביב. ספרי לנו קצת איפה את עכשיו. אז נכון, אז מיולי האחרון, או מאז בעצם, אפשר להגיד נובמבר, יצאנו לדרך באופן רשמי. אני באוניברסיטת תל אביב, אני ביחד עם פרופסור נוגה קרונפלד שור, שהיא ראשת בית הספר, מקימות בית ספר חדש לסביבה באוניברסיטת תל אביב, שהרעיון המקורי והמחולל שלו הוא האינטרדיסציפלינריות, אז זה שסוגיית הסביבה צריכה, היא לא יכולה לשבת בדיסציפלינה אחת, לא רק מדעי החיים, או לא רק כימיה, או לא רק פלנטרי, שיגידו על כמה מזהמים יש באוויר, או הבעיה של ה-climate change, אלא לעבוד ביחד ולתת כלים לעולם המקצועי הבא, זאת אומרת להוציא החוצה גם תואר ראשון וגם תארים שניים, שיודעים, יש להם את היכולות לעשות אימפקט מקצועי עם אסמכתאות ועם ידע ועם תארים רלוונטיים החוצה, ואני חושבת שזו זכות גדולה. אם אני מסתכלת אחורה על שבאמת נרשמתי ללימודים באוניברסיטת תל אביב וחיפשתי איך אני יכולה לשלב גם ידע, מה שאני חיפשתי סביבתי, אבל לא אקולוגיה ביולוגיה, אלא משהו שהוא באמת עושה שינוי כזה, אז אני חושבת שבאמת נקרתה לדרכי ההזדמנות האדירה להיות שותפה במפעל הזה, שעכשיו בונה תארים גם לתואר ראשון וגם לתואר שני, דו-חוגי נאמר של סביבה עם כימיה, דו-חוגי של סביבה עם ביולוגיה, זה 2 תארים שאנחנו מתכוונים לפתוח בשנה הקרובה. אנחנו חושבים על תארים ראשונים גם שמשלבים כלכלה ומדע המדינה, מגמות של תואר שני עם וללא תזה, שגם משלבות הרבה מאוד עשייה של התמחויות תוך כדי, אם זה בחברה האזרחית, ואם זה בתעשייה, ואם זה בממשלה. באוניברסיטת מדהים, תל זה אביב היא כאילו, הבית, בגלל שהיא, דבר ראשון, גדלתי בה, דבר שני, באמת, מציעה את המנעד המאוד מאוד רחב.
זאת אומרת, יש בה גם רפואה ומדעי הרפואה, וגם ביולוגיה, כימיה, מתמטיקה, AI, וגם אומנות, מוזיקה, היסטוריה, פסיכולוגיה, עבודה סוציאלית. יש הכל וכולם רלוונטיים באמת לסביבה. זה מהלך שאני מאוד מאוד גאה בו. הוא לא פשוט, זאת אומרת, גם פה הבנייה היא בנייה מעניינת ומורכבת, וגם כאן אני שמחה להגיד שהדת או האמונה הזו, שכאילו הסביבה זה משהו חשוב וכל אחד עם הידע שלו יכול להצטרף ולהשפיע, היא באמת מתגמלת בטירוף. האמונה הזו שמדבקת זה באמת משהו שאני מאוד מאוד מעניין. ואת מוצאת שותפים לדת הזאת באוניברסיטה? לא שותפים ברורים, זאת אומרת, לא נוגה. בטח, הוצאנו עכשיו, לא בטח, להפתעתנו, או הפתעתנו גדולה, הוצאנו, המודל של בית הספר יהיה מודל מעט שונה, בבית הספר לא יהיה סגל שלו, אלא אנשי סגל מכל מקצוע, מכל הדיסציפלינות בקמפוס יוכלו לעבוד איתנו, ואז הוצאנו קול קורא שקראנו לאנשי סגל באוניברסיטה לחבור אלינו, וביקשנו מהם למה מעניין אותך סביבה, ומה אתה רוצה ללמד, ואיזה קורס, ואיזה מאמרים יש לך, ואני חושבת שיש לנו משהו סביב 120 אנשי סגל וואו, באוניברסיטה. איזה מהלך מעניין. מדהים. מה, פשוט, כאילו, אמרנו, אנחנו מקימות משהו חדש, אנחנו, בואו, תצטרפו, מי בואו רוצה? תצטרפו, בדיוק, ולא, עשינו את זה כאילו יפה שיווקית ויפה, אבל אני חושבת לא עברו שבועיים והגענו למספר של 120, שאני חושבת שנתנו לעצמנו איזה יעד שאם יהיה קרוב ל-100, עכשיו בואי, זה אנחנו אחלה. מכירות מספרים, אם היה 80 הייתי אומרת כ-100, כן? אז יש לי 120 ומשהו, ואני אומרת לך זה 120, אז כזה. מדהים. קודם כל זה ממש מדהים. אז רק שתדעי לך שיש לנו עוד ממש מעט זמן, ויש כן, לנו עוד אני שתי רואה, שאלות, אז אנחנו נרוץ עליהן, כי הן כן. שאלות כאלה. אה, הלכת הרבה אחורה וזה וכזה. מי הדמות שהשפיעה על עיצוב תפיסת הקיימות שלך? בסדר, גם נראה לי שגם את השפעת על עצמך וכל הדרך, אבל היה איזה מישהו נכון. שפגשת בדרך, משהו שנתקלת בו? אז אני חושבת שעוד פעם, לכל אחד יש את התפקיד שלו, אבל איפשהו בתפיסה הזו של נקרא לה אדום ירוק, שסביבה היא גם חברה, אז אבנר דה שליט, הוא גם כתב ספר עם הכותרת, ספר פופולרי עם הכותרת הזו, הוא היה מנחה שלי בדוקטורט, והוא באמת פרופסור רב זכויות, וללמוד ממנו ובאמת, כאילו באמת לשתות מהמעיין הנובע הזה של באמת איך מחברים את התפיסות הכי רחבות של מדע המדינה וחברה לתוך חשיבה סביבתית, אז אני חושבת שזה היה אחד מהם. יש הרבה מאוד בדרך, דב חנין היה לו גם חלק, והחברה להגנת הטבע כמוסד כזה, רמי סלוב, שאז האיש שבחר אותי לשנת שירות, ואז אמר לי אחרי הצבא תחזרי, הוא בלי ספק אבן דרך מאוד מאוד משמעותית. אמרנו רק גברים, היינו גלית כהן שהייתה המנכ"לית של המשרד וחזרתי לעבוד איתה, יש נשים נהדרות שמלוות אותי כל הדרך, ליאת צבי שעבדתי איתה בממשק, נוגה שעכשיו אנחנו בונות, אגב גם עם ליאת צבי, יש הרבה... הרבה שותפים ושותפות, וזה כיף שגם הדמויות כזה שהן מעוררות השראה בתחילת הדרך גם הופכות להיות הקולגות כן, במהלך הדרך. אגב, עוד דמות שהשפיעה הרבה ועשינו הרבה דברים יפים, זה חנוך אילסר, שהחלפתי אותו כמנכ"ל האגודה, אבל בנינו ביחד גם את ממשק, והוא גם חזר מלימודים מאוקספורד, וזה היה מעניין לראות באמת איך מעניין אם השרשור הזה, איך ומתי השרשור הזה יתגלגל גם לחנוך. מעניין אם הוא אה, יראה שהוא קיבל את הקרדיט. מעניין. יש לנו עוד דקה, ואני שואלת ואפס אותך חמש. שאלה כזאת של פיץ'. בכל זאת, עם כל העשייה הרבה והמושקעת שלנו, יש עוד הרבה עבודה. מה לדעתך צריך לקרות שהוא ככה יביא את האימפקט המשמעותי, שקיימות תהפוך להיות שפה שגם מביאה, את יודעת, את הפירות בעולמות הלא צפויים. אני ארוץ על 43 שניות שנשארו. יש לנו 120 חברי סגל מארכיאולוגיה והיסטוריה ומדעי החיים וכימיה וביולוגיה ומדע המדינה שרוצים לקחת חלק בזה. אם עוד 3 שנים מהיום הם מעמידים את הדור הראשון של התואר הראשון
ואת וככה דורות של תואר שני, ואנחנו מציפים את השוק ואת הממשלה ואת החברה האזרחית באנשי מקצוע שמבינים אינטרדיסציפלינריות סביבתית ומבינים את המורכבות וגם באים עם מקצועות רלוונטיים לפתרון. אני חושבת שאנחנו על איזה גל אדיר של שינוי שבאמת תכף מתדפק לדלתנו. אז דוקטור נטע ליפמן, תודה רבה. מי?